התור? אפשר, אם באים במקרה בלי עבודה, אז אפשר, אבל יש טלפון ואפשר, צריך להזמין תור. עכשיו, מעבר לזה, יש לנו כאן הלבנת שיניים, מכונה להלבנת שיניים. גם פה? כאילו? כאן בחדר מסוים. אוקיי. זה בינתיים, יהיו כאן עוד כל מיני אירועים וטיפולים. כל מה שכתוב קודם כל זה מבצעים, חוץ מזה, מעבר לזה, אנחנו עושים עכשיו חברות שלי, או חברות, חבר מועדון, ואז יש לך על כל הקניות מעבר למבצעים, זאת אומרת, חוץ מהמבצעים, יש לך הנחה של 5%.